בוקר טוב לכולם, יום שבת, 23 בדצמבר, השעה עכשיו 8:40 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, קודם כל אני רוצה לומר לכם שאתמול היה אחלה בוקר של גלישה עם גלים גבוהים. אני מצרף לכם פה קישור בצד שמאל למעלה לסרטון שצילמתי מאתמול. לגבי מצב הים, אז כמו שאתם רואים, ים סוער מאוד, רוחות דרום מערביות חזקות. בלתי ניתן לגלישה ב-99% מהחופים בארץ. אולי יש איזה חוף אחד או שניים שאפשר להיכנס לגלוש, אבל תנאים לא פשוטים בכלל. בנוסף, הים גם די מלוכלך בכל מיני חופים מהגשמים שירדו. כרגע רוב הגשמים יורדים מקו הרצליה צפונה, וזה צפוי להימשך ככה עד שעות הערב. טמפרטורת המים כבר יורדת ל-22 מעלות. התנאים האלה של הים צפויים להמשיך היום לאורך כל שעות היום, הרוחות ממשיכות להיות חזקות והים מבולגן. לגבי התחזית להמשך, אז כל הזמן התחזיות משתנות ומתעדכנות. מה שצפוי למחר, יום ראשון, זה גלים של 70 לאורך כל שעות היום. אבל הים לא מסתדר לגמרי, לא סואל נקי, הרוחות עדיין ממשיכות לנשב, רוחות דרום מערביות בינוניות. יהיו בהחלט אחלה תנאים לגלישה, אבל לא הים המושלם, לא איזשהו סואל נדיר, מה שדיברנו פה לפני כמה ימים. אבל בכל זאת, במדינה שלנו, גלים של 70 בזמן של 9 שניות נחשב כאחלה גלים. הים מחר יותר לחופים מוגנים, תמצאו את החוף שלכם, הרבה חופים יעבדו. ביום שני התחזית ממשיכה להיות יציבה כרגע לסואל, נקי, בזמן של 10 שניות, גלים באזור החצי 60. שיא הגובה והעוצמה בשעות הבוקר, ולאחר מכן בשעות הצהריים והערב הים ירד טיפה, אבל סך הכל כל שעות הבוקר צפויים גלים של אזור החצי 60. גם ביום שלישי הסואל הזה ממשיך איתנו, גלים בזמן של 9-10 שניות, ים מסודר ונקי, אבל בגובה 30 עד 40 סנטימטרים בהתקפות. ואפילו ביום רביעי בבוקר התחזית עדיין נותנת גלים של 10 שניות, גלים בגובה 30 סנטימטרים בהתקפות. אז ככה ששבוע מעניין לפנינו, גם גלים גבוהים, גם גלים בגובה סביר וים מסודר. אם אתם אוהבים את הסרטון תנו לייק ולא לשכוח להירשם לערוץ מי שעדיין לא רשום, כדי שתוכלו לקבל את כל הסרטונים שיעלו מהגלים השבוע. אני רוצה גם להודות לאיתמר שלב, אדירה ברג'יל, אבי ורויטל חלפון שלחצו על כפתור תודה ותמכו בערוץ. בדיוק ביום הזה לפני שנתיים היינו כאן עם גלים נחמדים ומסודרים, אז אני שם לכם קישור לסרטון בצד שמאל למעלה לגלים שהיו כאן. לא נשכח גם לומר שאנחנו משתתפים בצער המשפחות שאיבדו את יקיריהם במלחמה, שולחים איחולי החלמה מהירה לפצועים. מקווים לחזרת כל חטופינו במהרה, ומחזקים את ידי צה"ל וכוחות הביטחון, אומרים להם תודה. אתם מוזמנים בינתיים להמשיך לצפות בים, אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם, שתהיה לכולם שבת שלום.